מה זה סבלנות? מה אתה אומר? סבלנות... מה משמעות המושג? משמעות המושג, לפחות באופן שאני מכיר אותו, ביכולת שלך... יכולת של... יכולת כן, בעצם סוג של... תמצאת את זה בזה כמה מילים. יכול, כן, זה סוג של יכולת מסוימת ב, ב, בין שני דברים, של דוגמה שבן אדם מול איזה בעיה מסוימת. תגדיר, מה זה סבלנות? תגדיר. במילה. במילה. שתי מילים. יכולת ספיגה, אכלה, אוקיי. משהו כזה. מה את אומרת? אם את לא אומרת, זה גם בסדר. אהבה לאורך זמן. אהבה לאורך זמן. אוקיי, אני חושב שזה הגדרה לא כל כך טובה. תכף תראי את ההגדרה שלי, אז תראי לבין למה זה לא כל כך טוב. מה את אומרת? יכולת וחלה. אוקיי, ומה זה אומר סבלנות? אוקיי, את מגדירה את יכולת וחלה. אתה, מה אתה אומר? אני אקסיב, היכולת להפעיל משהו שהוא בניגוד לצורך. מבחינתי, סבלנות זה היכולת לסבול. סבלנות. סבל. וואלה. סבל, סבלנות. יש לו הרבה סבלנות, הוא מוכן הרבה לסבול. כי אם אתה יכול לאהוב לאורך זמן, זה לא נקרא סבלנות. אתה לא סובל. זה לא ש... זה... אתה לא צריך יכולת סבלנות גדולה לאכול משהו טעים, נכון? אתה צריך סבלנות לעשות משהו שאתה סובל ממנו. מסכימה איתי? נגיד שאת מתמידה באיזה משהו שעושה לך טוב. אומרים, איזה סבלנות יש לה? לא, זה עושה לך טוב. האם את סובלת מזאת מאיזה סבלנות יש לה, היא סובלת? זהו, נראה לי שאולי כאילו לאהוב אפילו שאתה סובל. אני ישר מתרגמת את זה לסיטואציות שביומיים האחרונים... אני הבנתי, אבל המהות של הסבלנות... זה הייתי מסבלנות. אתה אוהב, נכון, אבל המהות היא... איך אדם אם זה סבלנות או סתם כיף? נגיד, יש לך סבלנות להיות במסיבה או כיף לך להיות במסיבה? גם יש לך כיף לך. אבל אומרים, יש לך סבלנות להיות במקום שאתה לא רוצה להיות. אבל אתה מצליח לחוות אותו כמו מסיבה. בזכות סבלנות אתה יכול להנות. נכון, נכון. בזכות היכולת שלך לסבול, זה כמו לסבול בכיף. אם אתה יכול לסבול בכיף, יש לך הרבה סבלנות. עכשיו, במה תלוי סבלנות? אז בוא נראה מה ההיפוך של סבלנות. ההיפוך של סבלנות זה נגיד קוצר רוח. לדוגמה. אז קודם כל, יש פה שני פרמטרים. יש אחד, מה מאפשר לך להיות בסבלנות ולא בקוצר רוח? והשני, זה מה גורם לך אפילו להנות הרבה מעבר לסבלנות. זאת אומרת, את הסבלנות אפשר לדרג לשתיים. נגיד שיתוש מציק לך, ואתה לא מעיף אותו. אתה יכול להגיד, יש לי סבלנות. השאלה אם אתה נהנה מזה או לא. אבל אם אתה גם נהנה מזה, זה הרבה יותר סבלנות מאשר אם אתה רק לא מתנגד לזה. כן, השאלה, אם זה כבר סבלנות... יש פה שלוש דרגות, יש פה שלוש. אם אתה נהנה מזה... יש קוצר רוח, אני בא להגיד, אבל יש קוצר רוח, יש קוצר רוח. כעס, התסכול, בסדר? ויש את ההיפוך שלא עושה סבלנות, אבל הסבלנות יכול להיות שני סוגים, יכול להיות סבלנות שהיא לא קוצר רוח, לא כועס, וסבלנות שאני גם נהנה מזה אפילו. זה כאילו הרבה מעבר לסבלנות. לא, זה כאילו בתוך הסבלנות עצמו לקחתי אותו לשתיים. מה אתה אחרי זה שלוש? כן, כן, את הסבלנות עצמו אני מחלק לשתיים. יש סבלנות שפירושו היעדר קוצר רוח, ויש סבלנות שפירושה אפילו אוהב את הדבר. מה זה היעדר קוצר רוח? שאני לא חסר סבלנות. כאילו, יש, אני לא חסר סבלנות כלפיך, ויש, אני אפילו סבלן כלפיך. זאת אומרת... אדיש. לא. אני שווה להגיד. דוגמה, מישהו מציג לך? יש, אני קצר רוח. אין לי סבלנות כלפיו. יש מצב, לא אכפת לי שהוא יפריע לי. אבל אני גם לא נהנה מזה, אבל לא אכפת לי שיפריע לי. אני אדיש, כן, אדיש, ומה, רוצה להגדיר את זה כאדיש. שזה גם סוג של יכולת, כן, להיות אדיש לגבי משהו שמציג לך, זה גם לא דבר קטן. ויש... אם זה מציג לך, אתה לא אדיש. משהו שהיה אמור להציג לך. בסדר. אבל אם אתה אדיש, אז כנראה לא מספיק מציג. זה לא מציג. לא, בסדר, בסדר. נגיד, אפשר לדרג את הבן אדם, אחד, שזה מציק לך, שתיים שאתה אדיש לגבי זה, שלוש שיש לך אפילו סבלנות כלפי זה, שאתה אוהב את זה, שאתה אפילו, שאתה גם... כן, בדיוק. אני חושב שזה קשור לרצון, כאילו. אם זה נגד הרצונך, אז שם הסבלנות, אפשר להגיד שמה היא נמדדת. נכון, אבל בוא... זה קשור לרצון. אבל בוא, כן, ולפי מי מחליט המצב רוח שלך? הרצון שלך. הרצון משבע. לא, זה לא קשור למצב... מה את אומרת? את אומרת, אם יש לי מצב רוח, יש לי סבלנות. לא נשלט שכחי עכשיו. זאת אומרת, אם יש לי סבלנות, לא, כי זה לא משנה עכשיו, נשלט לא נשלט, זה הכוונה. נשלט לא נשלט, זה לא נושא. זה לא משנה.
יודעת. זה לא הנושא, לא משנה, לא משנה. את אומרת, אם יש לי מצב רוח, יש לי יותר סבלנות, אם אין לי מצב רוח, אין לי סבלנות. זאת אומרת, אם מספיק רע לי, אז כל דבר קטן, זה הקל ששבר את גב הגמל. אם לא מספיק רע לי, אז יותר נחמד לי בחיים, זה פחות מאיים עליי, אז אין לי בעיה להכיל את זה, זה הכוונה. ומי מחליט אם רע לך או טוב לך, תלוי כמה בסך הכל המציאות מתאימה לך. אם המציאות די מתאימה לרצוני, אז לא אכפת לי שהיא קצת לא תתאים לרצוני. אבל אם היא ממש לא מתאימה לרצוני, אז כל דבר קדם שלא מתאים לרצוני, ממש הופך את זה לסיפור גדול. זה הכוונה. עכשיו בואו נתחיל מחוסר סבלנות. חוסר סבלנות נובע בפשיטות כשיש לך רצונות, שאתה צריך להשיג אותם. אם בן אדם יש לו מטרות להשיג בחיים, המטרות האלה יוצרות לו חוסר סבלנות. עכשיו, מצד אחד הן יוצרות לו סבלנות להשיג את המטרות שלו, מצד שני, כלפי השגת המטרות שלו, מצד שני, הן יוצרות לו חוסר סבלנות כלפי כל דבר שלא גורם לו להשיג את המטרה שלו. עכשיו, אם בן אדם לדוגמה, אין לו שום מטרות בחיים, אז יש לו הרבה סבלנות. כאילו, הוא לא יכול להיות חסר סבלנות אם אין לו מטרות. מי שאין לו שום מטרה בחיים, איך יכול להיות שיהיה לו חוסר סבלנות? אין לו, הוא לא צריך להגיע לשום מקום. לאיפה הוא ממהר? דוגמה, נגיד שאם יש לך איזו מטרה שאתה רוצה להשיג איזה תכלית, אתה אומר, אני עכשיו צריך לסיים עד סוף היום איזה משהו מסוים. אז עכשיו, אז לא יכול להיות לך סבלנות למשהו שגוזר לך זמן, גוזר לך משאבים, זה... ואם אתה אומר, תראה, אין לי שום מטרה להשיג. לא אכפת לי בכלל מה קורה. אז כל מה שבא, ברוך הבא, כאילו, אין לי איזה רצון להשיג משהו אחר. זה קודם כל הדבר הראשון. עכשיו, זה קודם כל מוציא אותך למקום של אין התנגדות. עכשיו, מתוך האין התנגדות, היא יכולה גם להיות זרימה עם הדבר. אתה יכול אפילו ליהנות ממנו. רגע, אבל אנחנו קודם שלב הראשון, נגיד שאתה יושב עם מישהו מציק לך, אתה נוסע ברכבת, ומישהו מתחיל לנג'ס לך. מציק לי. נכון, מציק לי זה ביחס למשהו. אם נגיד לדוגמה, אני נגיד רוצה להיות ערני למפגש. מישהו מציק לי, אז הוא מפריע לי לנוח. אבל אם אני אומר, מה אכפת לי? אז אני עייף, ירס מפגש, מה אכפת לי? אז יש לך סבלנות. אז גם לשבת בשקט ברכבת זה סוג שלי? מה? גם לשבת בשקט ברכבת, נגיד שמישהו לא יפריע לך. נגיד שמישהו מפריע לך, מה זה מפריע? מפריע זה ביחס למשהו, ביחס לרצון. נכון, מי אנחנו רוצים בשקט? אז זה גם כן סוג של רצון, כאילו, זה גם כן סוג הרצון. כן, יש לך איזה מטרה, ולמה אתה רוצה להיות בשקט? כי אתה חושב ששקט יעשה אותך יותר בריא. לדוגמה. אחרת מה אכפת לך אתה בשקט או ברעש? אכפת לך, תכלס. כן, אבל הסבלנות, אתה מדבר עליה. כי לדוגמה אתה אומר, למה אני רוצה שקט? כי רעש גורם לי להרגיש רע. זאת אומרת שיש לי מטרה להרגיש טוב. לא מתאים לי להרגיש רע, אני רוצה להרגיש טוב. אז אני רוצה, יש לי מטרה להרגיש טוב, וזה גורם להרגיש רע. אז אין לי סבלנות למה שגורם להרגיש רע. אבל אם אין לך מטרה, אתה אומר, אני ארגיש טוב, אני ארגיש רע, מה זה משנה? אז אני אסבול, לא אסבול, מה זה משנה? אז אתה אומר, מה אכפת לי, אז אני אסבול. מה קרה? כאילו, לא לחוץ לך. ככה, ככה. לגבי הקטע הזה של הסבלנות, שחשבת ששמעת על הדברים, כשאתה לדוגמה, נניח הזאת, מישהו, לא משנה, מדבר עם מישהו, אם מצדך, זה לא משנה ככה או ככה, אז אין פה עניין של סבלנות, יש פה עניין של סיטואציה, דברים קורים וזהו. אבל הסבלנות נמדדת, ככה אני חושב, בעוצמה שלה כשהדברים הם כנגד עצמך. כמה אתה מסוגל לעמוד בעצמך. אני לא מסכים איתך, למה לא? כי סבלנות, פירושו שזה כבר לא נגד רצונך. זאת אומרת, אם זה עדיין אתה חווה שזה נגד רצונך, אז אין לך מספיק סבלנות. סבלנות זה המקום שבו זה לא נגד רצונך. שזה היה אמור להיות נגד רצונך, וזה לא נגד רצונך. לדוגמה, אם נגיד יתוש מציק לך, כן. ואתה יודע שאתה עכשיו גורם לו להציק לך, אז יהיה לך אין סוף סבלנות כלפיו, כי אתה גורם לזה. אבל אתה לא באמת, זה לא סבלנות באמת. מה זה סבלנות? היכולת לשאת את הדבר. אבל אתה לא נושא את הדבר... אתה יכול לסבול אותו, דרך אגב לסבול, לשאול שאתה... כאילו... סבל. כן, בדיוק. העניין הוא שכשאתה באמת זה לא מפריע לך, אז אתה לא באמת סוחף אותו לך. כל הסיבולת... אבל זה ברור, אבל הוא אמור להפריע לך. אבל זה תמיד באופן יחסי, אתה יכול להגיד, הקיר הזה יש לו סבלנות מאוד גדולה לאש. תשרוף אותו באש, הוא לא יעשה כלום. לא אכפת לו שיש, תשמיד אותו. זה ברור, אבל על קיר אתה לא תגיד את זה, כי מהקיר אתה לא מצפה להתנגד לאש, אבל בן אדם שזה, תגיד איזה סבלנות יש לו. אתה מבין? זה תמיד ביחס למה שאתה מצפה. זה הרעיון. עכשיו... כן, אבל נניח בתוך תוך אחד שאתה דוגמה... אני מסכים איתך, אתה מתכוון להגיד שבמקום הניטרלי לגמרי אתה גם לא חווה סבלנות. כן. אני מסכים איתך, נכון? נכון.
נכון, אבל אנחנו מגדירים את זה כסבלנות. עכשיו, במקום הניטרלי לגמרי, זה אין כלום בעיקרון. עכשיו, ובמקום הניטרלי לגמרי, אתה גם לא יכול ליהנות מהדבר שמציק לך. נגיד שמישהו בא ומדבר איתך, אתה מדבר איתך, דורמה. מציק לך, נגיד. נגיד מציק לך. עכשיו, יש פה כמה דברים. בוא נגיד אני דוגמה. כי ברמה המעשית, ברור שיש לי רצונות. יש רצונות כלשהם, אני מדבר, המפתר שאני עונה לו, אם לא היה לי רצונות, לא הייתי עונה לו בכלל, למה אני מסתכל עליו? יש לו, ברור שיש רצונות. השאלה היא, זה בעד כמה התודעה מזדהה עם הרצון החיצוני. זאת אומרת, ברמה החיצונית, ברור שלא יהיה לי, ברור שיכול להיות שאו שאני ארצה לדבר איתו יותר, או שלא יהיה לי סבלנות כלפיו, זה ברור. אבל ברמה, השאלה היא מה קורה ברמה הפנימית, זאת השאלה. וברמה הפנימית יש שני, יש שלושה צדדים. ברמה הפנימית יש לי אין סוף סבלנות להכל, מצד אחד. למה? כי אני רוצה את הכל, כי הכל טוב לי. מצד שני, לא רק שאין לי סבלנות כלפיו, אין לי סבלנות כלפי שום דבר. אפילו אין לי סבלנות כלפי זה שאני קיים. אפילו גם את זה אני לא רואה, אין לי סבלנות לזה. איך יכול להיות לי... כי גם זה עושה לי רע בתכלס. גם זה שאני קם ואני רוצה משהו, זה עושה לי רע. אפילו, אפילו לעצמי אין לי סבלנות. לא משנה באיזה הקשר בכלל. אין לי סבלנות בכל מקרה. ומצד שלישי, זה לא משנה לי בכלל. אין סבלנות, אין סבלנות, מה זה משנה? זאת אומרת, יש את כל ההיבטים, אבל הם בתוכך. אבל ברמה החיצונית, זה לפי ההקשר. שאיך הוא נקבע או מי קובע? שהוא נקבע לפי משהו, באותו רגע אתה רוצה יותר או פחות. לפי מה שאתה רוצה יותר או פחות. אבל הרעיון הוא שאפשר להכעיס... אני לא מבינה את ההבדלה הזו בין הרמה הפנימית החיצונית, כאילו... פנימית החיצונית... את משחקת משחק, נגיד. משחק למשחק כדורגל. בסדר, עכשיו... נגיד, דוגמה, נגיד, עכשיו נגיד המשחק, לא יודע, עומד להיגמר, ואת עכשיו מובילה, נגיד. נגיד, את מובילה במשחק. עכשיו, אז האוהדים ביציע, הרבה פעמים, אין להם סבלנות עד שהמשחק ייגמר. אין להם סבלנות. הם רוצים שהמשחק כבר ייגמר, לוודא שהם ניצחו. לפעמים הם כל כך בפחד, שהם ממש מפחדים, כאילו, מתי המשחק כבר ייגמר? לא יכולים לסבול יותר את זה שהמשחק, שרוצים שהוא ייגמר. עכשיו, השאלה היא עד כמה אתה מזדהה עם המשחק. כי אם אתה באמת כל כולך מזדהה עם המשחק, אם חייך מוטלים על הקו, אז אין לך סבלנות. אבל אם אתה אומר, זה רק משחק, אז נכון שאני, אין לי סבלנות, אני כבר רוצה לנצח, אבל מצד שני, זה לא משנה לי. יש שני ההיבטים, זה הכוונה. עכשיו, ברובד החיצוני, אין לך סבלנות, או יש לך סבלנות, מתי המשחק יגיע? לא, ברובד החיצוני, הכוונה לפי מה שאתה מזדהה איתו. אם אתה רוצה שהקבוצה הזאת תנצח, פירושו שאין לך סבלנות לחכות לראות אותם מנצחים. אתה רוצה